זה כנס מטורף, 500 בעלי עסקים מכל המגזרים, פשוט מטורף לגמרי, 3 ימים של השקעה בעצמם ברמה הכי גבוהה, ומה שאנחנו לומדים כאן בסמינר הזה, זה איך לקחת את העסק לליגה הבאה, איך לייצר עוד לקוחות, עוד מחירות, לשפר את הרווחיות, איך למנף את הפעילות שלנו ברמה הכי גבוהה, זה פשוט וואו אחד ענק לראות אנשים כל כך איכותיים שסוגרים את העסק לשלושה ימים, שמים בייביסיטר, באים לכאן, למה לא? 3 ימים ואתה רואה פה ב-12 בלילה בלובי אנשים שמדברים על שיווק ועל עסקים, זה פשוט מטורף. זה אירוע שמשלב המון מאות בעלי עסקים שנמצאים פה איתנו כאן היום, ביחד עם לקוחות שנמצאים בזום מאחורי הקלעים עוד בין 700 ל-900 איש שנמצאים על הקו איתנו לאורך כל 3 הימים האלה. הסמינר הזה הוא סמינר שנותן ממש פתיחת ראש, אנרגיה, השראה וידע לבעלי עסקים שבאמת רוצים להגדיל ולהכפיל את העסק שלהם. ליוסי יש שיטה מדויקת, איך פשוט להגשים כל חלום שיש לך, איך לצאת מאזור נוחות, להגיע לתוצאות. עברתי דרך מטורפת, מי שנכנסתי זה לא מי שאני היום. וזהו, ואני ממליצה בחום לכל מי שרק מתלבט, חושב, תעשו את זה. באתי פה כי אני רוצה להתקדם ולקבל את הכלים בשביל ככה באמת להביא את עצמי לכל אחת ואחת. מאוד נהנה פה, הרבה ערך, שווה. יוסי לימד אותי בחיים שאני לא מוכרת, אלא אני עוזרת לאנשים, אני פותרת בעיות, ואז התחלתי למכור, כשהבנתי את הנקודה הזאת. באתי לסמינר של יוסי כדי לראות איך אני ממנפת את התחום שלי. קיבלתי כלים מטורפים מיוסי, ואפילו נרשמתי לקומנדו, כי אני יודעת שיש לו מה עוד להביא לי ולעסק שלי. אנשים מגיעים, מקבלים ערכה מיוחדת, אנחנו דואגים פה לכל הפסיליטיז שיעזרו ללמידה בצורה הכי הכי טובה, אנחנו דואגים לתוכן ברמה הכי גבוהה, כדי שהסמינר הזה ייתן בתוכו את הידע, כדי שאתם תוכלו באמת להגדיל את העסק שלכם בעזרת כל מה שאתם לומדים פה עכשיו. אז יש לנו 500 בעלי עסקים שנמצאים כאן כל 3 ימים, יש לנו עוד 700 בעלי עסקים שמשתתפים איתנו דרך הזום, זה באמת סמינר מאוד גדול, כנראה אחד הגדולים מסוגו בארץ, מאוד מאוד ייחודי, יש לנו 700 איש ששלושה ימים, מהבוקר עד הלילה, משתתפים איתנו בסמינר הזה. האיש הטכני של הזום אמר לי, יוסי, בחיים לא ראיתי דבר כזה, אתה פריים טיים של הטלוויזיה, אנשים שמרותקים בזום, 3 ימים, ימים שלמים, אבל זה פשוט ערך מטורף וכיף גדול לראות את העיניים הבורקות של המשתתפים כאן ואת התובנות שהם לוקחים הביתה. וזה כל כך כיף לשמוע את זה ולראות את האנשים לוקחים את השלושה ימים האלה כדי באמת לעשות התפתחות אישית מטורפת, התפתחות עסקית מדהימה. ולקחת את הימים האלה לפתוח את הראש להבנות חדשות, לידע חדש, לדברים שהם עד היום לא עשו או לא חשבו עליהם או חשבו עליהם ולא עשו, ובאמת לקחת את זה ולקחת את הכל צעד אחד קדימה כדי באמת לתת לעסק שלהם את הדבר הטוב ביותר. מדהים, מדהים, מה שאני שומעת באוזניים זה מגיע לי וזאת שנת הפריצה שלי ואני רוצה לגדול והסימונים נופלים ויש לי הבנות של דברים שקורים פה, זה פשוט מרגש לשמוע את הפידבקים של הלקוחות שלנו שכבר עברו איתנו תהליך, מגיעים לפה כדי לבקר אותנו, לספר על ההצלחות שלהם, על הבמה או פה, לנו. זה פשוט אחד הדברים הכי הכי מרגשים, ואנחנו, אני מאחלת לכל אחד פה באמת להצליח לקפוץ ברמות הכי גדולות והזינוק הכי גדול. כיף גדול שאתם פה איתנו. יש כאן כל כך המון רגעים מרגשים. אתה רואה אנשים שפתאום אומרים, וואו, פתאום אני רואה את האור בקצה המנהרה. אנשים שאומרים, החזרת לי את התשוקה לעסק. אנשים שבאים ואומרים, וואו, הייתי לפני חצי שנה, ופתאום עכשיו הם מגיעים ואומרים, אני עושה יותר כסף, אני מרוויח יותר, יש לי רווחה כלכלית, אני יכול להשקיע בילדים שלי, לפנק אותם, להשקיע בעצמי. וזה מה שאנחנו מנסים באמת להשיג כאן בעסק. לעזור לבעלי עסקים, לא להיות עבדים של העסק, אלא לתת העסק לשרת אותם, לעשות יותר כסף, ובאמת לעבוד יותר קל ולהרוויח יותר. אז החוכמה היא לא להיקרה כמו חמורים, יש אנשים שעובדים מבוקר, מצאת החמה, צאת הנשמה, החוכמה היא לעבוד חכם ולהרוויח יותר כסף ועדיין לנשום.